ברוכים הבאים לפודקאסט קטעים בהיסטוריה. אני יובל מלכי, פרק 67, הצבא העות'מאני. והפעם, הרצאה שלי בנושא הצבא העות'מאני במלחמה, הרצאה רצינית עם הרבה הומור. ההרצאה התקיימה במסגרת סמינר סוף שבוע לחברי עמותת אבות ומייסדים ללימוד מורשת ישראל, בנושא מלחמת העולם הראשונה בארץ ישראל. בהרצאה אני מביא עדויות מפי מספר אנשים מרתקים. חייל ערבי בצבא הטורקי שמרבה לשחק בשפמו, דיפלומט ספרדי לחוץ, חייל ארץ ישראלי שנשאר נאמן לצבא הטורקי עד סוף המלחמה, וחייל ששילם שוחד בכדי להימלט מהצבא. ממש היום הפודקאסט קטעים בהיסטוריה חצה את רף 300 אלף האזנות. 12 מיליון דקות של האזנה לפודקאסט. אותי זה מרגש. אני רוצה להודות לכל המאזינים, בזכותם דברים גדולים עומדים לקרות. האזנה מענה, ונתראה בפרק הבא. ואנחנו עוברים עכשיו, ללא הפסקה, למרצה הבא, יובל מלכי. בחור צעיר ומבטיח, ואני, בלי הקדמות, ובלי לספר לכם מי הוא, מבטיח לכם הרצאה מרעננת על גבול הסטנדאפ. יובל, בבקשה. תודה. זה טוב שאורי נתן אותי בלי הקדמה. פעם הייתי בהרצאה של אבא אבן, אז מישהו אמר, אני רוצה להציג לכם את אבא אבן, אבל זה יהיה הצגה ארוכה ומשעממת, והרי בשביל זה הבאנו את אבא אבן לינור. אז אני למדתי היסטוריה, ויש לי אתר שקוראים לו historia.co.il, והמטרה שלו זה להעביר היסטוריה פופולרית, היסטוריה שכמעט כל אחד יכול להקשיב לה וליהנות ממנה, וזה בעיקר תוכניות שמע. אנשים מורידים את זה ושומעים את זה באוטו, שומעים את זה בחדר כושר, בכל מיני מקומות, ויש שם הרבה מאוד תגובות. אתם יכולים גם להיכנס ולהקשיב. אז ההרצאה שלי תעסוק היום קצת במשהו שגם אנשים שעוסקים במלחמת העולם הראשונה, וגם אני שייך לחבר'ה הסרטים האלה דרך אגב, מכירים הרבה את הצד הבריטי, האוסטרלי, הניו זילנדי, פחות מכירים את הצד העות'מאני, הטורקי. אז מה שאני מביא פה זה לאו דווקא סיפורים על המלחמה ותאריכים, וזה יותר עדויות אישיות מיומנים של אנשים שכתבו, חיילים טורקים, ותכף תראו, יש פה רשימה מאוד מעניינת של אנשים. אז אני צולל ישר פנימה. לפני זה אני רוצה להראות לכם משהו. תראו, תקשיבו להרצאה שלי, אבל לפני זה אני רוצה לתת לכם רקע. תראו סרט שיצא בטורקיה בשנה שעברה, סרט שהוא בעצם על קרב גליפולי, הקרב המפורסם של הטורקים, שבו הם הצליחו להביס את בריטניה וצרפת. פה יש נאום מאוד מפורסם של מי שיהיה אטאטורק למעשה. הוא חייל פה, מפקד, ויש לו יחידה 57, והוא אומר להם, אני לא מצפה מכם להילחם, אני מצפה מכם למות. עד שאתם תסיימו למות, יבוא עוד יחידות, יחליפו אותנו, וככה נעצור את המתקפה של הבריטים. İsmin İslam! İsmin ordu! İsmin silah! Yurt sevgisinden daha güçlü değildir! Düşmanın bu boğazdan geçmesine izin vermeyin! Vermeyiz! Vatan anamız için öylesine dövüşecek miyiz? Eyvallah! Önce Allah'ın izniyle... Ya Allah! Sonra da bu milletin vatan sevgisiyle biz hepsini başarırız komutanım. Ateş! האימפריה העות'מאנית בעצם מתחילה לצמוח במאה ה-13. השליט הראשון שלה היה אופמן הראשון. הטף הזאת, הטורקית, זה בין טף לסמך. אז לנו אין את זה, אז אנחנו צריכים להתאמץ, להגיד אופמן. אופמן הראשון, הם התפשטו צפון, המזרח, הדרום, לכל הכיוונים, והגיעו עד לבלקנים בדרום אירופה. במאה ה-16 ממשיכים לצמוח וכובשים את חצי האי ערב, את ירושלים, קהיר, מגיעים עד למפרץ הפרסי ואפילו מנסים לכבוש את אוסטריה. ככה הם נראים ב-1856, אפשר לראות במפה, אפשר לראות פה שהם פשוט שולטים על כל האזורים הצבועים, וגם פה שולטים על מקה ומדינה, ובצד שני על המפרץ הפרסי, עצומים. אבל אז הם נכנסים למלחמה עם האיטלקים, ואחר כך גם מדינות בלקניות,
שגם נכנסות למלחמה, רוצות את השטחים שלהם חזרה, והם מפסידים. והם מפסידים כי הרבה מאוד שנים האימפריה העות'מאנית מתנהלת בצורה מאוד גרועה על ידי הסולטן, ותכף נראה עוד. והם מאבדים כמעט את כל הטריטוריות שלהם באירופה, והם סופגים הפלה אדירה, 340 אלף פצועים או הרוגים, שזה בעצם חיילים שמאבדים. ולאויבים שלהם יש הרבה פחות פצועים והרוגים. ומשתמש באותה מפה של איראן, לא לבלבל אתכם. אפשר לראות פה שיש הרבה מאוד מדינות שכבר ככה צרות על העות'מאנים ומרגישים את הלחץ מכל הכיוונים, אם זה מהצרפתים, מהאיטלקים, הבריטים שיושבים להם גם כאן וגם פה למטה. הבריטים התחילו להשתמש בנפט ב-1910, רק כמה שנים קודם לכן. והחשיבות הזאת של המפרץ הפרסי פתאום, במלחמה הזאת, היא פתאום עלתה. ב-1890 טורקים, סטודנטים לרפואה בעיקר, שמועסים בשלטון הגרוע של הסולטן, מקימים ארגון שנקרא הטורקים הצעירים, וב-1908 מורדים, שהיו בעצם קצינים בכירים, זה לא היו הספסוף מהם, זהו קצינים מאוד בכירים שהרגישו שהמדינה שלהם נאבדת להם, נשמטת מתחת לידיים שלהם. אבל כמו שאומרים, כמו שמקיאוולי אמר, כוח משחית וכוח מוחלט משחית לחלוטין. באנגלית זה נשמע יותר טוב. Power corrupts and absolute power corrupts absolutely. בינואר 1913, מהטורקים הצעירים האלה, יש שני זרמים. אחד זה ליברלי, הוא אומר, תראו, יש לנו המון אנשים. בוא נקים מדינה שלכולם יהיה קול, נעשה מין סוג של דמוקרטיה כזאת, וגם היהודים, הארמנים, כל אחד יוכל לדבר. אבל אחרי המלחמות האלה, כמו שבדרך כלל קורה שהם מפסידים, יש הרבה, יש כעס מאוד גדול, ועולים כוחות לאומנים, כוחות שככה רוצים לשלוט בכוח הזרוע ודיקטטורה, והגזע הטורקי, זה הגזע. כל העמים האחרים הם נחותים לנו, נחותים לגזע הטורקי. ויש שלישייה שמנהיגה את האימפריה, זה אנבר פאשה, שהוא היה הדיקטטור, שר המלחמה הגדול, שר הפנים תלת פאשה, ושר הימיה אחמד ג'מאל פאשה, שהוא גם אחראי על האזור שלנו. והוא אחראי, תשמעו על גירוש תל אביב, ורצח הארמנים, ועוד כל מיני דברים נהדרים שהבן אדם הזה תכנן. אבל עם פרוץ המלחמה, לא ברור למי הם הצטרפו. מצד אחד יש להם קשרים עם הגרמנים, מצד שני, בזמן שהמלחמה פורצת, הם בונים ספינות קרב ענקיות במספנות באנגליה. אז יש ככה התלבטות, למי נצטרף, למי נצטרף. הגרמנים שולחים שני ספינות שנכנסות לנמלי טורקיה, ואחר כך מפגיזות באודסה, את הנמל של אודסה, את הרוסים, וככה הטורקים כמעט בלית ברירה, בלית ברירה מצטרפים למלחמה. אחרי ההפסדים של הטורקים, אז באו כל מיני יועצים גרמנים. אנבר פאשה היה קונסול בגרמניה, היו לו קשרים מאוד טובים עם הגרמנים, והוא הכניס את הגרמנים ככה לתוך הצבא הטורקי וניסה לשלב אותם. יש ביומנים שלו, אחד הסיפורים שהוא מספר שם, הוא עומד ברחוב ורואה ככה שיירה של 30 אלף חיילים גרמנים הולכים ברחוב, מתוחים כולם ככה, כל אחד מסודר, והוא נדם, הוא אומר, הלוואי ונצליח לעשות את זה גם בטורקיה. והעות'מאנים במהלך המלחמה נלחמים בכמה וכמה חזיתות, גם במזרח טורקיה נגד הרוסים, במסופוטמיה שהיה אז, שם הוא נקרא עיראק, נגד הבריטים, בתעלת סואץ נגד הבריטים, בפרס הם רצו להציג מרד איסלאמי נגד הבריטים, שגם יגלוש להודו. בגליפולי נוחתים שם מדינות ההסכמה, והם נאלצים להילחם גם שם, ראינו את הסרט. המרד הערבי יותר מאוחר בחצי האי ערב, וגם לחזית המזרחית הם שולחים כוחות. עכשיו הם רוצים להראות שהם טובים, אז את היחידות עילית שלהם, את החיילים ככה שנראים הכי טוב, החיילים הכי טובים, הם שולחים דווקא לאירופה. וזו תמונה של החבר'ה של וילהלם ופרנץ יוזף ומחמד, דרך אגב בטורקית זה מוחמד, החמישי הסולטן. אלה הם חיילים עות'מאנים, צעירים. לקראת סוף המלחמה התחילו לגייס ילדים בגיל 14-15 גם להילחם. אז בואו כמה דברים על הצבא הטורקי לפני שניגע ביומנים ובעדויות המרתקות האלה. אז הטורקים ראו את הטורקים האנטולים, מה שנקרא, כחיילים אמיתיים, כל השאר היו בדרגה נמוכה יותר, ובזמן חילופי שבועים למשל הם לא הסכימו שיחזירו להם ערבים. הם רצו אנגלית לקבל טורקי. אם הם רצו לפדות ערבים, הם מחליפים תמורתם הודים. היה ככה פחות נחשב. עד 1909 רק מוסלמים יכלו להתגייס. לאחר מכן לא מוסלמים גם יכלו להתגייס אחרי שהם איבדו
כל כך הרבה חיילים, אבל אם הם משלמים איזשהו מס שנקרא בדל, גם היו יכולים להתחמק. המוסלמים גם היו יכולים לשלם את זה, אבל זה היה סכום מאוד גבוה. אז מה שזה אומר, שהמוסלמים העשירים, וכל שאר האנשים לא שירתו בצבא, זה היה האנשים הפשוטים, פשוטי היום. הצבא הטורקי נחלש מאוד לאורך המלחמה, בעיקר בגלל עריקות של חיילים ומחלות. ואם ב-1915 היו לנו 800 אלף חיילים, ב-1917 הצבא קטן בחצי, ל-400 אלף, ולקראת סוף המלחמה היו משהו כמו 100 אלף חיילים בכל הצבא הטורקי. הסיבות העיקריות, חוץ מעריקות, היו גם מחלות שכללו מלאריה, חולרה, דיזנטריה, טיפוס, סיפיליס, טיפוס המעי, אפשר לבחור. היה מאוד מסוכן לשרת בצבא הטורקי באותו זמן. פחות בגלל הלוחמה, הלוחמה גם הייתה מסוכנת, אבל בעיקר המחלות. אם היית חולה, היה לך 50% סיכוי שלא תצא מזה. החיילים קיבלו תשלום, אם קיבלו תשלום, לפעמים גם לא קיבלו תשלום, זעום בעבור שירותם, נאלצו להסתפק במעט מזון, בחזית פלסטינה, משהו כמו 7-8 פרוסות לחם ביום, מעט מאוד ירקות ופירות, מה שאומר שגם המצב הבריאותי שלהם לא הולך ומשתפר, והם לעתים קרובות נאלצו להילחם בלי נעליים, לא עם נעליים, וגם מדים, ברגע שנקרא לך המדים, היית לובש מכל הבא ליד. באחד הקרבות יש תיאור נורא מצחיק, שהם יוצאים להילחם ביחידה בריטית, מנצחים בקרב, והחבר'ה שיושבים, זה היה ליד דמשק, יושבים ופתאום רואים את היחידה הבריטית באה לקראתם, הם כולם מוכנים, אבל רואים, הכל זה חיילים טורקים, פשוט הם לקחו את כל המדים של הבריטים, שמו עליהם וזהו, עכשיו חם להם ונעים להם. אבל הצבא, למרות שהם הביאו את כל היועצים הגרמנים, אפשר לראות דוגמה אחת, קרב סריקמיש בערים הקווקזים, אלבר פאשה בניגוד ליועצים שלו שולח 90 אלף חיילים טורקים, בלי ביגוד מתאים, בלי חיל רפואה כמו שצריך, ומ-90 אלף איש חוזרים 12 אלף. משהו מטורף. בגליפולי, אמנם היה ניצחון טורקי כמו שראינו, אבל הניצחון הזה היה לרועץ, מפני שקרוב ל-100 אלף הרוגים היו לטורקים, ועוד 165 אלף פצועים. סך הכל, דרך אגב, בכל המלחמה שירתו משהו כמו 2.5 מיליון איש בצבא הטורקי, שבסיס שלו היה 800 אלף. גם יהודים היו בצבא העותמני, סך הכל היו משהו כמו 18 אלף יהודים סך הכל, לא כולם כמובן בארץ ישראל, הרבה מכל מיני מקומות אחרים. המפורסמים זה יוצא גימנסיה הרצליה, תכף נדבר על חלק מהם. זו תמונה של קצינים, יש תמונה אחת מפורסמת, היו חבורות, היה את החבורה של יפו, הייתה את החבורה של ירושלים. ופעם אחת הם הצליחו כולם להתכנס בקושטה, איסטנבול, ויש תמונה מפורסמת של כולם שם, ויש שם הרבה חבר'ה מוכרים, אבל הכי מוכר, אולי מי שהיה מנהיג החבורה הזאת, זה משה שרת שעומד באמצע. בוויקיפדיה, שזה דרך אגב בעצם האנציקלופדיה של היום, שרוב החבר'ה הצעירים נכנסים וקוראים, מסופר רק על 24 חיילים, מתוך ה-18,000 שראינו. אחד המעניינים זה אריה אלפרין, שהוא התנדב יחד עם החברים מהגימנסיה לשירות בצבא הטורקי. הוא, עם היחידה שלו, נשלח לארץ, הוא נשלח לעזה, והוא נלחם על גבעות עלי מונטר, גבעות ששם הבריטים ניסו לכבוש, בקרב עזה הראשון הם כובשים ונסוגים, בקרב עזה השני לא מצליחים, ושם הוא נהרג על הגבעות האלה. זאת אומרת שיש לנו חיילים בארץ ישראל שנלחמים אחד מול השני בקרבות, כמה שזה נשמע נורא. ובאופן כללי, אם נסכם את זה, אז השירות בצבא הטורקי היה דבר שכמעט כל אדם נורמלי שאף להתרחק ממנו, והרבה מאוד מהחיילים שיצאו מגימנסיה הרצליה לצבא הטורקי ערכו, באמצע ברחו, ראו את הצבא הטורקי, נבהלו וברחו. לא כולם. ודיזנגוף כותב שהגדודים הטורקיים היו רק כצון לטבח. הם נסחבו לקרב בלי שום הכרת חובה לארץ או לעם, החייל הטורקי מתהלך בעירום ובחוסר קול, מתענה בחרפת רעב, בזוהמה ובתחלואים קשים. מופקר ככלב לקור, לשרב ולכל מיני פורענויות. אנחנו מגיעים לעדויות, אתם לא חייבים לקרוא מה שיש לזה, אני אקריא לכם את זה הרבה יותר טוב. תסתכלו רק על התמונות, תהיו חיילים טורקים. כיום אנחנו רואים את המלחמה הגדולה במערב לפחות, דרך יומנים, דרך ספרי מלחמה. אצל העותמנים זה לא קיים, כי רוב החיילים העותמנים לא ידעו לקרוא ולכתוב. ב-1927 בטורקיה, רק 10% מכלל האוכלוסייה ידעה קרוא וכתוב.
מספר אנשים מחוץ לערים הגדולות שידע קרוא וכתוב היה משהו כמו 0.2%. זאת אומרת, עד קרוב ל-1930 נשים בטורקיה לא יודעות קרוא וכתוב. ורוב החיילים היו חיילים, כמו שאמרנו, הטורקים הפשוטים, הערבים, הבדואים, גם הם לא יודעים קרוא וכתוב. וזה אומר שרוב אנשי גימנסיה הרצליה שידעו קרוא וכתוב הלכו להיות מתורגמנים, הלכו בתפקידים קצינים יותר בכירים. אז החדשות עברו מפה לפה, אבל באמת החיילים העותמנים לא השאירו אחריהם הרבה, ויש עדויות בעיקר של רופאים גרמנים או קציני מודיעין בריטים, או חלק מהדברים שאנחנו נעבור עליהם עכשיו. לבחור הזה קוראים יחסן טורג'מן. מישהו רוצה לנחש מה המשפחה שלו עשתה שקוראים לו טורג'מן? מה זה טורג'מן פה? מה זה נשמע? בספרות העברית הקודמת, שהיו אומרים שמישהו מתרגם, היו אומרים הוא תורגמן. לא מתורגמן, היו אומרים תורגמן. וזה המינוח. הוא היה תורגמן, משפחה של מתורגמנים. הוא היה ערבי, ירושלמי, בחור משכיל, היה חייל בצבא הטורקי, ויש לו יומן, אל תקראו, יש לו יומן ש... רוב היומנים שנותן לכם פה זה דברים שאנשים כתבו עם הרבה הומור והרבה חן, ויומנים נוגעים ללב. זאת אומרת, מה שאני מספר לכם פה זה יותר על הצבא הטורקי, אבל יש לו בחור הזה, לבחור הזה ביומן הוא מאוהב במישהי, ככה מעל הראש, הוא כל הזמן מדבר עליה, אבל הוא לא יכול להתקרב אליה, והוא רוצה שעשו ביניהם הכרה, והוא כל הזמן מתחבט. זאת אומרת, היומנים האלה מאוד אישיים, מאוד נוגעים ללב. ואני מביא לכם פה את החלק שהוא כאילו יותר על הצבא הטורקי, אבל עדיין יש בו המון חן. אז שואלים אותו כל הזמן את האיחסן הזה, מה אתה עושה בצבא? אז מה הוא אומר? אנשים לא מפסיקים לשאול אותי מה אני עושה ואיפה אני עובד. אני עונה שאני עובד בקומיסריון. קומיסריון זה המפקדה הטורקית. אבל אני לא ממש בטוח מה העבודה שלה. יש לי שולחן וחותמת ואני מתייק מסמכים רשמיים. לפעמים אני יוצא לשליחויות, אבל רוב הזמן אני פשוט יושב בחוסר מס ומשחק בשפם שלי. ג'מאל פאשה היה תולה אנשים בקבלנות על ימין ועל שמאל, תלה אפילו את המופתי של עזה עם הבן שלו. הערבים סנעו אותו בעיקר בגלל הדברים האלה, וטורג'מן כותב שהאשימו את החיילים שתלו במסירת סודות צבאים לבריטים. אבל אם הבריטים היו זקוקים למידע, הם היו מסתמכים על שני אנשים שבקושי יודעים לכתוב את השם שלהם? איך אפשר להאמין לצבא? זה אומר חייל מתוך הצבא, תזכרו כל הזמן, הוא חייל בתוך הצבא. שמועות שיהודים ונוצרים אמורים להצטרף לגדודי העבודה בכדי לנקות את העיר. הבוקר, בזמן שהלכתי לעבודה בקומיסריון, פגשתי מספר אזרחים יהודים רובם מעל גיל 40, מחזיקים מטתים ומנקים את הרחובות. הייתי מזועזע מהמראה הזה. כל כמה דקות אחד מהם היה זז הצידה ומתנשם בכבדות, מותש לחלוטין. עדיין באפריל 1915. אנחנו צריכים שלום בדחיפות. המשבר הכלכלי מעמיק ובקרוב לא נוכל להמשיך במלחמה. לא נשאר הרבה. למדתי תעודת הוראה בסמינר הקיבוצים, ההיסטוריה של חטיבות הביניים, ולומדים שם המון על השואה. זאת אומרת, כמעט כל הלימודים מתרכזים איך שלו סביב השואה. ושהתחלתי בפודקאסט שלי, באתר שלי, לספר על מלחמת העולם הראשונה, המון אנשים היו בהלם, אמרו, שמע, אנחנו היינו בבית ספר, המון שנים, לא יודעים את הדברים האלה. יישוב היהודי, מלחמת העולם הראשונה, כמעט נכחד, היה על חרפת רב, אנשים מתו מרעב בירושלים. אנשים מתו מרעב, ואנשים פשוט לא יודעים את זה. אז מה שקורה פה דרך אגב, אפילו אם הוא חייל והוא ערבי וזה, נוגע גם ליהודים. לא נשאר הרבה ומתים מרעב. מוקם גדוד הזבל, טבור על זבלה, שמורכב מנוצרים, יהודים ומעט מאוד מוסלמים. זהו לא ספק מעשה נקמה. הדבר הבא יהיה להאשים אנשים בבגידה. עדיין אפריל 1915. אספקת הטבק אזלה בירושלים. אי אפשר למצוא סיגריות. כבר אין לנו סוכר, נפט ואורז, אבל לכל אלה לא היה את אותו אפקט של מחסור בטבק. כמה מוזר, אנשים בעיר הזאת ויתרו כמעט על הכל, אבל שלקחו להם את האישון, הם תוקפים את הממשלה שהכניסה אותנו למלחמה הזאת. אתה רוצה אנשים מושרים, תן להם את הסיגריות. רוקנתי שתי סיגריות וגלגלתי אותן לשלוש בכדי לחסוך. יסלח אללה לאלה שגרמו לי להתמכר. מחלות, בעיקר חולרה, התפשטו בעיר, אין מספיק רופאים ותרופות. ג'מאל פאשה כל הזמן מגיע לירושלים ויש לכבודו מסיבות. אתמול המפקדה הראשית שלחה מספר רכבים להביא משקאות אלכוהולים מלטרון.
קשה לקחת ברצינות את ג'מאל פאשה ופמלייתו שרוצים לשחרר את המוסלמים מהעול הבריטי. בכל יום אנו קוראים מנשרים המזהירים קצינים מלבקר בבתי קפה ומסבעות, תחת איום של כליאה וסילוקה מהצבא. בזמן שקצינים משתכרים במסבעות, ולאחר מכן הולכים לבתי זונות לספק את צרכיהם הבסיסיים. יכול להיות שזאת הייתה הבעיה העיקרית, דרך אגב, של הטורקים, שג'מאל פאשה כל הזמן שתה קצת, כן? השתכר, ואז חשב על כל מיני מהלכים שלא הצליחו. זה... מספרים על בעל ואישה שישבו לארוחת ערב. שתו יין. אז הבעל אומר לי, אשתו, את יודעת, את נראית נורא סקסית עם היין. אז היא אומרת לו, אני לא שתיתי כלום. הוא אומר, אני יודע, אני שתיתי. עדיין אפריל 1915, באזור 5 בערב, שני גדודים צעדו מול בניין הקומיסריון. איזה מחזה מעורר רחמים. בחורים צעירים, גבוהים ובנויים היטב, אך מותשים לחלוטין מהחוויה הזוועתית בחזית. הם לבשו סחבות. רבים צלעו ונועלים נעל אחת או ללא נעליים בכלל. ואלה היו אמורים לגאול את מצרים. שוב, עוד מסיבה. מחמת החמישי, עלייה שלו לשלטון, יש מסיבה גדולה, מזמינים את כל הדיפלומטים והקצינים. אורז ובשר תמיד ניתן למצוא לקצינים. עלינו החיילים מדלגים בכל פעם. תזמורת נגנה בזמן שהאלכוהול זרם. נאמר לי שלפחות 50 פרוצות ירושלמיות הוזמנו לאירוע, וכל קצין נהנה לפחות מפרוצה אחת או שתיים בגן. הקצינים שלנו חוגגים, אך אלוהים יודע מה מצב החיילים שלנו בחזית. לפתע, נהייתי עצוב ומתוחדך ממצבנו. זאת דרך אגב תזמורת טורקית. הצבא פעם צעד על תזמורתו. אנשים במלחמת האזרחים בארצות הברית עוד דיברו על זה ש... אי אפשר דבר כזה צבא בלי תזמורת, זה לא הגיוני. פה הוא מראה כמה שהוא מלומד, והוא באמת אומר שאיך האומה הטורקית יכולה להתקדם, או האומה הערבית, שאנשים בעצם לא לומדות, לא יודעות קרוא וכתוב. והוא אומר, לפני שנלמד את ילדינו, עלינו ללמד את נשותינו. מה שמראה שלפחות לתקופה הזאת, בן אדם מאוד מסכים. מאי 1915. סמל צעיר סיפר לנו על שעברו בחזית במתקפה על התעלה. לפלוגה שלו עזה לאוכל לגמלים. ואז הם היו צריכים להאכיל אותם, דרך אגב, את הביסקוויטים של החיילים, והגמלים פשוט סירבו לאכול את זה. אבל לא היה ברירה, האכיל אותם בכוח. ג'מאל ציווה לחיילים להיכנס למים בשקט ולהכין גשר לכל הכוחות. האנגלים זיהו אותם ופתחו עליהם באש. ג'מאל פאשה הוא אידיוט. כשעזבתי לילה אחד את הקומיסריון, ג'מאל פאשה עם כל המדליות על חזה, הוא הופיע עם עוזרו. איזו חרפה. האם אין לו בושה אחרי כל ההפסדים שהוא עצמו הוביל אותנו אליהם? אני זוכר שאבא שלי אמר, שגם אם תחפש בכל כדור הארץ, לא תמצא אדם כה חצוף. מאי 1915. נאמר לי יום שאנבר פאשה נהרג. הלוואי ואללה יעמד את החדשות. כן, זה המנהיג של טורקיה. אלה חיילים, דרך אגב, בערי הקווקז, חיילים עם סקי. יולי 1915. מחלות מתפשטות בקרב האוכלוסייה כמו אש בשדה קוצים, במיוחד בין המוסלמים, מפני שהם לא דואגים לאמצעי זהירות ראויים. שאללה יסלח להם. אני דואג לעצמי, מכיוון שאני חי בין חיילים, במקום ששורץ בכינים ושרצים. אני אוהב את החיים, ונהנה ממה שיש להם להציע. בבקשה, אללה, אני עדיין צעיר, אל תיקח אותי מפה. בספטמבר 1915 הוא אמור להיות מועבר לדהריה, ליד חברון, מרחק 8 שעות רכיבה על סוס, ופתאום הכל יוצא. והוא אומר, אין אני יכול לדמיין את עצמי נלחם בחזית המדבר. וכי מדוע עליי ללכת? להילחם בשביל מדינתי? אני עותמני בשם בלבד, מדינתי היא האנושות כולה. מה המדינה הברברית הזאת רוצה מאיתנו? אם היו מתייחסים אלינו כשווים בין שווים, לא הייתי חושב פעמיים לתת את דמי ואת חיי. אך איך שהדברים נראים, טיפה אחת של דמי יקרת ערך יותר מכל המדינה הטורקית. בספטמבר חדשות מגיעות שהגרמנים נסוגים בצרפת, והוא אומר תודה לאל. כולנו צריכים שהמלחמה תסתיים, לא אכפת לי מי ינצח ומי יפסיד. טיפה מדמי ושערה מרגלי שווים יותר מכל הכתרים של הסולטנים העותמנים. באוקטובר, אנשים מתים כאן מרעב. כל המצרכים הבסיסיים חסרים. אנשים לא יכולים לסבול את המצב יותר. דצמבר 1915. איני זוכר ימים אחורים יותר בחיי. קמח ולחם נעלמו לגמרי. הרבה מאוד אנשים לא אכלו לחם כבר כמה ימים. עד עכשיו סבלנו חיים בלי אורז, סוכר ונפט. אבל איך נוכל לחיות בלי לחם? חצי שנה קדימה, מרד.
השריף חוסיין פאשה הכריז מרד נגד המדינה. היו הפגנות במדינה וחלק מקו הרכבת החיג'אזי נהרס. האם זאת ההתחלה? כל ערבי צריך לשמוח עם החדשות הללו. שוב, את זה אומר חייל בצבא האותמן. שאלוהים יברך את השריף החיג'אזי ויחזק את ידיו. והלוואי והמרד יתפזר לכל קצוות האדמה, אדמות הערביות, עד שניפטר מהמדינה המקוללת הזאת. ביולי 1916 היומן שלו פתאום מסתיים. הוא מספר בפעמיים או שלוש אחרונות שהוא רושם, שיש איזשהו קצין שמטריד אותו מינית, ומציע לו כל מיני הצעות מגונות, ויש כל מיני עדויות, או שהוא נשלח לחזית, או שהקצין הזה רצח אותו, אבל פה מסתיים היומן שלו. וזה רק חלק קטן, היומן שלו הוא באמת, יש שם הרבה מאוד דברים על ירושלים, ויומן מאוד מעניין. משה שרת הוא דמות, אחת המעניינות, אם לא המעניינת ביותר, יש לו מכתבים שהוא כתב לארץ לכל מיני לחברים, לחברה שהייתה שלו, לציפורה. ובניגוד לחברים אחרים שלו, הוא נשאר בצבא הטורקי עד הסוף. ממש עד הסוף. נאמן לצבא הטורקי עד אחרי שנגמרה המלחמה. והוא שירת בגדוד. בהתחלה הוא היה בבית ספר לקצינים, ופגש שם הרבה מאוד חברים, בקושטה, באיסטנבול. פגש הרבה מאוד חברים, היו יוצאים, מבלים ביחד, אוכלים גלידה. אבל אז שהיחידה שלו נשלחה, הוא היה לבד, רק הוא. אז תראו לכם מה זה להיות חייל יהודי ישראלי לבד, בין כל הטורקים והגרמנים האלה, להסתובב איתם ממקום למקום למקום, ואיזה שלב לקראת הסוף הוא כבר התחיל ממש לאבד את זה. אז הוא כותב מכתבים לאורך התקופה בה הוא משרת כקצין בצבא האותמני, הוא מתורגמן בעיקר, והוא נשלח לחזית מקדוניה, לארץ ישראל, למה שהיום ירדן וסוריה. ובקושטה הם יוצאים לבלות כל החבר'ה, ואז נגמר הבילוי והוא כותב. כמעט כמו שכל חייל, דרך אגב, היום אצלנו, יום שבת בערב, מרגיש אותו דבר. לא הרבה השתנה. אבל הנה מגיע אחר הצהריים של יום השישי. צריך לשוב. וכאב לוחץ את הלב. עוד פעם מתחיל השבוע האפל, האפור. אני שב. בא אל הבולוק, הפלוגה. מסתובב כצל בחצר. אין חשק להיכנס החדרה. שם דוחק, ריח מחניק, טורקים גסים. אבל הלילה בא וצריך לישון. וכל כך עצוב, נוגן. למה כל זה? ביוני 1916, תראו איך הוא מספר סיפור, תראו איך בן אדם יכול להתרגש בקלות. ביום שלישי בשבוע זה ביקר אנבר פאשה את גדודם. מאמש הזהירו על התלבושת, הניקיון, גילוח שערות הראש וכו. העירו אותנו בשלוש. בארבע וחצי יצאנו לדרך, הלכנו שעה ורבע בערך, מובן שאת הפאשה לא ראינו. היום חום גדול מאוד, עייפים עד למות מן הריצות והנפילות, שרופים מן החום הלהוט וטבולי זהה, הובלנו למקום מנוחה תחת סוכת קש. שם מצאתי את חברת דוב, דוד, שמואל. דוד רץ אליי בצעקה. באו ילדי 14 מיפו, יש לך מכתבים. ילדי 14, 314, זה החבר'ה שהם בני 18. מיד מצאתי את דוב והוא מסר לי את החבילה. הייתי כמשוגע. נשימתי נעצרה מהתרגשות, מחום, מעייפות. רצתי אל סוכתי, שמחתי הרובה בפינה, ישבתי על הארץ והתחלתי לקרוא. מתוך החבילה הכרתי מיד את כתבה הרוסי של אמא. ריבונו של עולם, מכתב מאמא. אחר זה מרבקה. אחר כך איבדתי את הסדר. הייתי מכניס את היד לכיס ומוציא מכתב אחר מכתב. הייתי מאושר ואומלל. שמחתי והצטערתי. שחקתי ובכיתי. כשבאים לחדר, מתנפלים הטורקים הבהמות המזוהמות על משכבותיהם. צונחים חסרי עונים, אינם פותחים אפילו את הצברונים. מיד נותנים בפיותיהם מסיגריה ומפרוסת לחם ושוכבים בבגדי זהה לישון בתוך האבק. משה שרת היה, מה שהוא היה עושה, היה לו סדר מסוים, הוא כותב על זה ככה בפירוט, במכתבים, מה הוא היה אוכל וכמה זה היה עולה לו וכמה מקליקים הוא בזבז פה ושם. הוא היה רוחץ את עצמו, הולך לבאר, שופך על עצמו דלי, לפעמים היה לו מקור מים קצת יותר רחוק, ממש בפירוט הוא מספר מה הוא היה עושה. על האוכל בצבא הטורקי. הקרוון היומית הנודעת הייתה תבשיל שנקרא על שם הקלחת שבה עליה צעד הצבא האותמן. החיילים היו יושבים סביב קלחת זו ולא אחת היו אוכלים מתוכה איש בכפו הפרטית. בקצב אחיד. לבל ירבה האחד לאכול ממשנהו. עכשיו תארו לכם גם שאתם יושבים כל מיני אנשים. אחד ארמני, אחד טורקי מהמזרח, אחד מאנטוליה. וכל אחד יש לו מנהגים שונים. זאת אומרת אחד נותן זה ותוקע גרפס, השני זה, ואתה משתגע, אתה אומר מה זה המקום הזה, לאן הגעתי?
אז כמעט כל החבר'ה שכתבו על טורקיה כותבים על הקרוונה. זה דוקטור משה רגעי. הוא כותב, בבוקר בעוד חושך מהירת לנו הצעקה קרווניה, משמע לאכול, אל הקרוון. ואוי לו למאחר, הוא יישאר בלי אוכל, כי בבית ספר לקצינים אין מחלקים מנות, אלא מעמידים קערה גדולה, כי אין פיילה מפח, ובה מרק עדשים או תפוחי אדמה סביבה, מתיישבים כעשרה בחורים ומתחילים לאכול. כך אוכלים ארוחת בוקר בבית ספר לקצינים בקושטה. יוסף ברסלבי, בוקר, השעה הרביעית, הממונה על השמירה מושך בסמיכותינו. היידה, היידה. אך טוב מכל זירוז, יקריאה, קרווניה, אל קערת האוכל. יודע אתה, תאחר כמה רגעים, וקערת הקרוונה הגדולה תתרוקן ללא רחמים, ואתה תרעב עד הצהריים. אנו מתנערים כעריות, מתלבשים בחטיפה, ומזוינים בכף השמורה מתחת לקר, אנו ממהרים אל הקרוון. נדלה מרק הפולים, העדשים, השווית, הצימוקים, וכיוצא בהם, ואנו חוזרים להשלים את תואלת הבוקר. דוד הכהן כתב, גדרה גדולה ורדודה, קרוונה בטורקית ובה מרק דליל. ארוחת ערב, המנה החמה האחת והיחידה. הטירונים, שמונה במספר, ואני ביניהם, מסובים על הקרקע סביב הקדרה, וכל אחד מלקט ממנה בכף את העדשים עם המרק, ומשמיע קולות בליעה לפי מנהגי ביתו. זה קומדיה בטח לא נורמלית, אם היה אפשר לעשות דבר כזה, לראות את זה. משה שרת ממשיך לכתוב מכתבים, כמה כסף הוא מוציא, ואיזה לבן הוא אוכל, ממש ככה בפירוט. אבל ב-1917, החברים שלו, דוב רוז, שעל שמו דרך אגב קראו קיבוץ דורות, כל הזמן קודם הזכרנו, הרן הזכיר, ואליהו גולו, הם עוזבים, עורקים מהצבא הטורקי, יש להם הזדמנות, והוא נשאר. והחברים הכי טובים שלו, מהגימנסיה, עוברים לצד הבריטי, ועכשיו שלושת החברים האלה, שהיו החברים הכי טובים עד לפני שנתיים, נלחמים אחד בשני, בצבאות שנלחמים אחד בשני. זאת אומרת, המלחמה המטורפת הזאת, היא לא הפגישה יהודים מאוסטריה-הונגריה מול יהודים מארצות הברית. היא עשתה את זה, כן? היא עשתה משהו יותר נורא. היא הפגישה אנשים, ארץ ישראלים, חלק בצבא הטורקי וחלק בצבא הבריטי. לא ידעו בתחילת המלחמה מי הולך לנצח או מה הולך להיות. היו חייבים להראות נאמנות לטורקים. היו חייבים להתגייס. אז התגייסו חלק, ואחר כך חלק ערקו, ופתאום החברים נלחמים, וזה משגע אותו, כמו ששרת. נמאס לי הכל. נמאסו הטורקים ונמאס הגרמנים. אין בי כוח לסבלם, נעשיתי עצבני מאוד. איני יכול לשמוע את דיבורם של הטורקים וצחוקם. הכל מרגיז אותי, ואין איש איתי, אין אף אחד. לי נדמה לפעמים כי קרוב אני לאיזו מחלת נפש. אני יחידי אליהו, בין אנשים זרים שנמאסו עליי. זה יותר רע מבין שונאים. ב-1918 מסתיימת המלחמה, קצת לפני שהאנגלים מגיעים לדמשק, הוא לוקח את הבגדים שלו ושורף אותם. הוא מובא לפני קצין אנגלי בידי חבר'ה ישראלים שמשרתים עם הבריטים. אומרים לו, זה ציוני. ציוני היה ידיד של הבריטים, אז מקבלים אותו. והאנגלי אומר לו, בוא תספר לי הכל על הצבא הטורקי. משה שרת עונה לו כך, הייתי קצין טורקי. נשבעתי אמונים לצבא הטורקי. ואין אני יכול להגיד לך כלום. אני בטוח שבמקומי היית נוהג כמוני. הוא לא אומר שום דבר, הקצין מאוד מעריך את זה ואומר לו, סע ותחזור הביתה, הוא חוזר הביתה. הבחור השלישי, יש לנו סך כל ארבעה אנשים, יש אותו ואחרי זה אם נספיק גם את אלכסנדר אהרונסון. הבחור השלישי אחד מהדמויות הכי מרתקות שתשמעו עליהם במלחמה, דיפלומט ספרדי. מה שקרה בקצרה במלחמה זה שכל המדינות שהתחילו ללחום במלחמה נגד הטורקים והגרמנים, העבירו את כל מה שהיו צריכים לעשות פה, את כל השמירה על הקונסוליות ועל על הכנסיות שלהם לאמריקאים. באיזשהו שלב גם האמריקאים נכנסו למלחמה, והכל עבר לידיים של שגריר ספרדי אחד, שהיה אחראי על כמעט כל מי שתרצו, הבריטים, הרוסים, הצרפתים, על כל העניינים שלהם הוא היה אחראי. הוא עזר מאוד ליהודים, הוא נתן חדר אצלו בבית לאליעזר הופיין, ושמשם ניהלו את החלוקה של קצבאות שהגיעו מארצות הברית ליהודי ירושלים שלא ירעבו. והוא מספר, הוא מספר המון דברים, ליקטתי ממש ככה את הדברים הרלוונטיים. אז אמא שלו במקור הייתה יהודיה שהתנצרה, בשנת 1913 שולחים אותו לירושלים הקטנה והלא חשובה, והוא מתחיל לכתוב ביומן. הוא דרך אגב אומר, אני מתחיל לכתוב ביומן כי אני לבד ובודד ומשעמם לי, אז הנה חבר. רוב החיילים, ינואר 1915, רוב החיילים שעוברים דרך העיר עושים דרכם לעבר כיבוש מצרים. ראיתי את הדברים המצחיקים ביותר. למשל, חייל המושך עגלת צעצוע של ילדים מלאה בפחי מים. לפני מספר ימים פרש טורקי התאמן בקפיצות מעל מצבות בבית קברות טורקי.
מי שנשאל מדוע הוא עושה זאת, הוא ענה, בכדי שהסוס שלי יהיה מסוגל לקפוץ מעל תעלת סואץ. דרך אגב, מה שנקרא פנטזיה אוריינטלית, הרבה מהחבר'ה האלה, החיילים הטובים, לא היו מאוד מלומדים, אלה הם פנטזיות, והם מספרים עליהם פה, ומי שכותב אומר, שמע, זה לא יאמן מה שאנשים האלה חשבו. הם אמרו, אנחנו הולכים 10,000 גמלים, לא נאכיל אותם, לא נשקיע אותם, הם ירו מים, הם ירוצו לתעלה, ירוצו לתוך המים, אנחנו נקפוץ על הגב שלהם ונחצה את התעלה. זה היה הרעיון. מצבם של החיילים שעוזבים לכיוון מצרים הוא קרוב ביותר. רבים מהם יחפים. ינואר 1915, ג'מאל פאשה עזב אתמול בדרכו לתעלת סואץ. לחברי עבד אל רחמן פאשה הוא כתב, נתראה בקרוב בצד השני של התעלה או בגן עדן. אני חושב שהאחרון סביר יותר, אלא הם המציאו עצמם בצד השני של התעלה בתור שבועים. ינואר 1915, החיילים ממשיכים לצעוד והפעם הם נראים טוב. הם הצליחו להרים צבא רציני הפעם, לפחות 40 או 50 אלף שעברו דרך העיר. אבל הצד הלוגיסטי שלהם הוא פשוט מדהים. אין להם מה לאכול. הקצינים אוכלים לחם שחור ותודה רבה לך. פברואר 1915, כפי שניתן לראות בסיפור על חציית התעלה והתותחים הבלתי נראים שאפילו הבריטים, הפנטזיה האוריינטלית היא באמת יוצאת דופן בטבעה. הערבים כועסים על הטורקים ששלחו אותם למותם, אך אין אחד שיכול להתנגד לכובשים המדכאים. לאנשים הללו אין טיפה של הבנה מודעת מהי לאומיות. מרץ 1915, אחד מעובדי השגרירות הצרפתית, נג'יב, חייל בצבא הטורקי, שמשרת עם האמבולנסים, חזר מהמדבר. אמבולנס זה לא אוטו עם הווי ווי, כן? זה גמל שיש עליו שתי אלונקות על הצד, זה אמבולנס. הוא סיפר לי שהיו שם חיילים כל כך רעבים, שהם חתכו חתיכות בשר מהגמלים שעליהם רחבו. דרך אגב, הגמלים פשוט העבידו אותם, והיו שם כל הזמן מתו גמלים בכמויות, והיה בשר גמלים, זה הרבה פעמים זה מה שהיה לאכול, בשר גמלים. מרץ 1915, אתמול תלו ליד ביתי שני אנשים שהיו חשודים בריגול. אחד נוצרי מעזה, השני מוסלמי מסודן. החבל של הנוצרי נקרא פעמיים, וכשהאיש המסכן אמר לשומרים, אלוהים לא רוצה שתהרגו אותי, הם ענו, אולי אלוהים לא רוצה, אבל אנחנו דווקא כן. מה 1915? דבר שניתן להעריך הוא ההצלחה של הצנזורה הטורקית, מכיוון שאף אחד, ממש אף אחד, לא יודע ולו מילה ממה שקורה בדרדנלים ובאירופה. אם בלי תקשורת מהממשלות שלנו, אין לנו גישה למידע מהימן, ואנחנו נאלצים להסתפק במה שהטורקים והגרמנים נותנים לנו, ורק אלוהים יודע אם הדברים הללו אכן נכונים. זאת אומרת, הבן אדם הזה ידע, הוא מספר באחד המקומות שהוא כותב, שהוא יודע הכל על הטורקים, מי זה השר הזה, והוא אפילו לא יודע מי ראש הממשלה בספרד. לא, אין שום ידיעות, שום קשר, אין אינטרנט, האינטרנט לא עובד, אין כלום. יולי 1915, במסגד הקדוש של עומר, באל-אקצה, מטיפים למלחמת קודש נגד אויבי האסלאם. זה יהיה נס אם יצא מפה בריא ושלם בסוף המלחמה. הגרמנים שכנעו את הטורקים להכריז ג'יהאד, מלחמת קודש, אבל זה לא ממש הלך להם. כבר אז. נובמבר 1915, ג'מאל פאשה עלול להפתיע אותנו להחליף צדדים לטובת צרפת לעומת אנבר הגרמני. אינני ממשיך מכיוון ששורות אלו הופכות למסוכנות מאוד. פברואר 1916, חזרתי ממסע צייד שערכתי עם הכומר ההולנדי ונדרווילט באזור יריחו. בדרכנו חזרה פגשנו שני גדודים של חיל רגלים טורקי. מסתרחים מאחורי כל גדוד, מצאנו הרבה מאוד חיילים שבקושי גררו את עצמם. חיילים פצועים, נשענים על מקל הליכה או יושבים בצד הדרך. זה היה מחזה מעורר רחמים. פברואר 1916, אדמיניסטרציה טורקית. ביריחו יש רופא שיניים צעיר מביירות. מכיוון שיש לו דיפלומה, הם מכנים אותו רופא הגמלים. והוא מבין במחלות הגמלים כמוני בערך. תיארתי לעצמי שהוא לוקח אותם לרחוץ בים המלח, שם חלקם נרפאים מפצעים, וחלקם לא. הרופא שיניים, אז הוא בטח רופא, אז זהו, הוא יכול להיות הכל. בנובמבר 1916 הוא כותב על בית חולים גרמני, והוא אומר שהאוסטרים והגרמנים חיים כמו נסיכים. בתי הבראה, בתי חולים מצוידים להפליא, מכוניות, משרדות עממיות, מחסנים גדולים, חופשיים ומצוידים היטב. לעומת הטורקים, שאין להם אפילו נעליים, שאוכלים כמעט כלום ומתגוררים ומטופלים בדרך הישנה. אני מבין הרבה דברים. החוסר הבנה והחוסר אפשרות הזאת לקרוא ולכתוב, פעם נתנו לטורקים, אמרו להם לבאר שבע צריך להוריד ציוד רפואי, הם מצאו באיזה מקום ארגז ענק של ציוד רפואי, הביאו אותו לבאר שבע,
שם טיפלו בחיילים פצועים, הרופא הגרמני פתח וגילה שהביאו ציוד גינקולוגי. הרבה ציוד גינקולוגי, לא היה הרבה מה לעשות עם זה. ינואר 1917. אתמול בלילה, מסעיות שנסו תותחנים טורקים חנו בסמוך לביתי. החיילים נשארו כל הלילה על גבי המסעיות, תחת גשם מתמיד כמעט ללא מסתור. תהיתי לגבי הצעירים הללו, בני 22 עד 24, שהסתכלו בעיניים רעבות אחר ילדה שמכרה להם לחם. ללא ספק, בטוחים היו שסופם קרב, והחליטו לבזבז את מעט הכסף שברשותם. לממשלה אין כנראה מספיק לחם בשבילם. הם הסתכלו בעיניים רעבות על הילדה או על הלחם? על הלחם, על הלחם. לילדה... השמיני בדצמבר, יום לפני שהאנגלים כובשים את ירושלים, החיילים הטורקים המסכנים, האנשים הפצועים שעברו מול ביתי היו יחפים, מחזיקים את פצעיהם בידיהם, מלאים בדם, כחושים. קצין עבר כאן רחוב על סוס, כשידו חבושה וגופו נתמך על ידי שלושה חיילים שהולכים לידו רגלית. פניו של הקצין הביאו את הסבל הנורא ביותר. הוא, כמו שאר החיילים והפצועים, ראשו שפוף והוא נראה עצוב. עצוב מאוד. הוא מתאר פה משהו מדהים בספר, זה לא המקום כאן, אבל הוא מתאר את השמחה של תושבי ירושלים כשהבריטים נכנסים. הוא אומר שבחיים הוא לא ראה משהו אפילו קרוב לשמחה שהייתה בירושלים כשהבריטים נכנסים. חיילים, האנשים קפצו על החיילים, חיבקו אותם, נשקו אותם, וזה לא רק הילדים, זה גם המבוגרים. וממש בחרו על כתפי החיילים האנגלים, היה כל כך רע עם הטורקים, שיכלו לעצור אותך מתי שהם רק רצו, ולהכריח אותך לשלם כנס מתי שהם רק רצו, ו... זה תיאורים מדהימים. עוד קצת על אלכסנדר אהרונסון. עם פרוץ מלחמת העולם הוא מגויס לצבא הטורקי. ב-1916 הוא מפרסם את עם הטורקים בפלסטינה. משפחת אהרונסון הייתה משפחת אליטה בזיכרון יעקב. אל תצפו שהוא יישאר עד סוף המלחמה כמו ששרת. התייצבתי בתחנת הגיוס באקו ושם קלעו אותנו בחצר יחד עם כמה מאות ערבים מזוהמים. הוצעדנו במשך 4 ימים בשמש קופחת מאקו לצפת. אם רצינו לאכול, רכשנו מזון מכספנו מרוכלים בצד הדרך. הערבים היו חסרי כל, ללא שום כסף, והרעב שתקף אותם גרם להם לשדוד ולגנוב מכל הבא ליד. חלק מהערבים ראו סוס, פשוט קפצו עליו ולקחו אותו. חלק מהחקלאים ובעלי הבהמות הלכו אחרי החיילים, משוועים לרכושם, והגיעו ממש עד צפת. בילינו את הלילה הראשון כחייליו של הסולטן. עייפים מדי היינו מכדי להגיב על הזוהמה והתולעים הרוכשים סביבנו. המעלומה האחרונה, זה הוא מספר אחרי כמה זמן, הם היו חיילים מאוד טובים, בגדוד, עשו כל מה שאמרו להם. המעלומה האחרונה נחתה על ראשי החיילים היהודים והנוצרים, כאשר בבוקר אחד נקראנו ואמרו לנו, כי מעתה נשרת בטבור עמליה, משמע בגדודי עבודה. בריא היה שצעד זה ננקט על מנת לקנות את לב המוסלמים. פירקו מעלינו את נשקנו ולקחו מאיתנו את מדי הצבא. לעולם לא אשכח את ההשפלה שהושפלנו באותו יום. אנו, שהיינו ככלות הכל החיילים המושמועים, המובחרים שבגדוד, הובלנו כעדת אסירים לעבודה, מריצות ומאדרים בידינו. וערבים מחייכים, רובים על שכמיהם, דוחקים אותנו. הוא מספר שאימוני ומשמעת הצבא היו בשביל הערבים גיהנום. זה היה כאילו הדבר הכי רחוק כנראה מהיום יום שלהם. ושבועות לפני גיוסם הם היו פוצעים את עצמם ומניחים לפצעים להזדהם בשביל שלא יגייסו אותם. בהתחלה זה עבד, אחר כך הטורקים הפסיקו לקנות את זה. אחדים מהם חתכו אצבעות מידיהם, היו חותכים אצבע. לא יכלו לראות ברובה, לא יכולים לגייס אותו. אבל הטורקים פשוט התחילו להביא את כולם, והערבים היו במצב בריאותי כה ירוד, שחלקם הובאו על גבי סוס, היו באפיסת כוחות, ואחרי שהצליפו בהם ובעטו בהם כעוגן, הם מתו אחרי יום אחד בצבא. מה שכיום הם לא ככה. בכל מקום שהגיעו אליו חוסר ארגון וחוסר יעילות הגיעו עימם. מכל רחבי הארץ שלחו את הגמלים הטובים ביותר, אך מפני עצלנותם וטיפשותם של הקצינים הטורקים, ששום יעילות גרמנית לא יכלה לה, אל תטעו, לא נלקח בחשבון שצריך גם להאכיל אותם, ומספר רב של גביעות גמלים נקדו את חולות המדבר בכל הכיוונים. אני אסכם בזה שאני אגיד שאתם תשמעו הרבה על חיילים ששירתו בצבא הבריטי, אפילו יהודים, אבל לשרת בצבא הטורקי הייתה משימה קשה מעין כמוה, פי כמה וכמה כנראה מלשרת בצבא האנגלי. היו שם 300 ומשהו אלף הרוגים, 500,000 פצועים ו-400,000 איש שמתו ממחלות. זאת אומרת, שימו לב, יותר אנשים מתו ממחלות משנהרגו בקרבות. גם באירופה, למרות שבאירופה ידעו להרוג אותם טוב טוב.
5% מכלל האוכלוסייה העות'מאנית בעצם. יש בדיחה כזאת שמספרת שקניבלים אפריקאים עשו תחרות ואחד מהם ניצח. שאל, מה אתה רוצה? אמר, אני רוצה כרטיס טיסה לאירופה. לא, הייתי רוצה לראות. טיסה לאירופה, הקניבל מגיע, רואה המון אנשים מתים, וזה אמר, מה זה? אמרו לו, זה המלחמה הגדולה, המלחמה בין כולם. אומר, מה, ועכשיו אתם הולכים לאכול אותם? אמרו לו, לא. אומר, אז מה אתם עושים איתם? אומר, אנחנו סתם הורגים. אומר, בוא נה, חבורה של ברברים. כתבים מהמלחמה, מה שיש שווה זהב, ולכן כשרוצים לדעת קצת על הצד הטורקי, כל משהו שיש לנו כתוב, כל יומן, כל עדות, זה דברים יקרים. היומן הזה של איחסן תורג'מן למשל, זה משהו יחסית נדיר, ומי שמתעניין במיוחד בהיסטוריה של ירושלים קורא אותו ככה כל מילה ועוד פעם ועוד פעם, זה נהדר. היכולת הזאת לראות את זווית הראייה של החיילים זה דבר מדהים, כי תכנו את המלחמה הזאת בכל הכיוונים, ודרך אגב היא נקראת המלחמה הגדולה כי באותו זמן שהיא התרחשה היא הייתה הדבר הכי גדול שקרה אי פעם בעולם. מלחמת העולם הראשונה קצת מוריד את הקונוטציה שלה, כי אחר כך תבוא מלחמת העולם השנייה, כן? באותו זמן זה היה הדבר הכי גדול שקרה, לא ידעו בכלל מה זה מלחמה תעשייתית עד המלחמה הזאת. החיילים הצרפתים בתחילת המלחמה צעדו עם מדים אדומים, בוהקים ככה, בלי קסדות, מה, הם צרפתים גאים. הם הגיעו עד לגרמנים, ואז הגרמנים, המכונות יריעה פשוט כיסו להם את הצורה, ואז הם הבינו שאולי הם צריכים להחליף קצת החשיבה. עד שהחליפו את החשיבה והבינו מה זה מלחמה תעשייתית לקח הרבה זמן. אחד הדברים הכי מדהימים על המלחמה הזאת התרחש כאן בארץ, שבקרב עזה, שנמצא לא רחוק מכאן, לפני פחות מ-100 שנים, קרב שבו נלחמים פרשים עם סוסים וחרבות וחניתות ורובים ותותחים ופגזים של גז, גז רעיל, ומטוסים, מטוסי קרב ומטוסי סיור וטנקים וספינות שמפציצות מהים, זאת אומרת כל הדברים האלה בקרב אחד כאן, וזה פשוט דבר מדהים. והדבר היחיד שיש לקוות שאנחנו נחשף בעתיד לעוד כתבים טורקים שיאפשרו לנו להבין קצת יותר טוב גם את הצד השני במלחמה. תודה רבה.